שלום, אני ג'וני פרידנדר. אני מנכ"ל של חברת אייט מערכות מיגון ובקרה. אנחנו יושבים בירושלים. העסק הוא עסק שעוסק בכל התחום של מערכות הזקה, מצלמות אבטחה, מערכות גילוי אש, שערים אוטומטיים, שירות למנעולים ומנעולים ממוחשבים. בעצם זהו עסק שנותן את כל פתרונות המיגון והתקשורת מא' ועד ת'. שילוב של כל המערכות, המיגון והתקשורת, נותנים ללקוח שליטה מלאה במה שקורה, גם כאשר הוא לא נמצא בבית. למה כדאי לבחור בנו? אנו מביאים איתנו לא רק מוצרים באיכות טובה, מוצרים אמריקאים, אך ורק מוצרים איכותיים, ויחד עם זאת אנו מביאים ניסיון של מעל 22 שנה בכל הנושא של ההתקנה והתאמת המוצר הטוב ביותר ללקוח, תוך די התחשבות בתקציב שלו. אם גם אתם שמעתם על פריצה או על ניסיון שהתרחש אצל מכר שלכם או אצל שכן שלכם, זו ההזדמנות להתקשר אלינו. אנחנו נבוא, נבדוק, ניתן לכם את כל הייעוץ שאתם זקוקים לו על מנת שתרגישו יותר בטוח. נקדיש לכם את מלוא הזמן לו אתם זקוקים, ומבטיחים לכם שתהיו מרוצים.